פרק י"ג. וייוועץ דוד עם שרי האלפים והמאות לכל נגיד, ויאמר דוד לכל קהל ישראל, אם עליכם טוב, ומן אדוני אלוהינו, נפרצה נשלחה על אחינו הנשארים בכל ארצות ישראל, ועמהם הכהנים והלוויים בערי מגרשיהם, ויקבצו אלינו. ונשא בה את ארון אלוהינו אלינו, כי לא דרשנוהו בימי שאול. ויאמרו כל הקהל לעשות כן, כי ישר הדבר בעיני כל העם. ויקהל דוד את כל ישראל, מן שחור מצרים ועד לבוא חמת, להביא את ארון האלוהים מקריית יערים. ויעל דוד וכל ישראל בעלתה אל קריית יערים אשר ליהודה, להעלות משם את ארון האלוהים אדוני. אדוני יושב הקרובים אשר נקרא שם. וירכיבו את ארון האלוהים על עגלה חדשה מבית אבינדב, ועוזה ואחיו נוהגים בעגלה. ודוד וכל ישראל משחקים לפני האלוהים בכל עוז ובשירים ובכינורות ובנבלים ובתופים ובמצלתיים ובחצוצרות. ויבואו עד גורן כידון, וישלח עוזה את ידו לאחוז את הארון, כי שמתו הבקר. וייחר אף אדוני בעוזה, ויקהו על אשר שלח ידו על הארון, וימות שם לפני אלוהים. וייחר לדוד, כי פרץ אדוני פרץ בעוזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה. ויירא דוד את האלוהים ביום ההוא לאמור, איך אביא אלי את ארון האלוהים? ולא הסיר דוד את הארון אליו אל עיר דוד, ויתהו אל בית עובד אדום הגיתי. וישב ארון האלוהים עם בית עובד אדום בביתו שלושה חודשים, ויברך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו.